וכולם חזרנו עכשיו לסורווייבל שלנו סוף סוף. שוב פעם. יש. נראה שאנחנו בזה. טה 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 טה. אח שלי הקטן עכשיו רואה סרטון שפעם היה שלו. טוב, יהיו לאגים. בגלל זה. אני יכול לשנות בו באדם. אח שלי הקטן פשוט רואה סרטון ישן שלנו. ליאור, אתה יכול להנמיך, תעשה לי טובה. ליאור, תנמיך. אני אעצור. תנמיך, או שתעצור. בוא, תראה איתי. הרי צריך להיות פנוי לזמן שבא להשתתף בסרטון. תראה בזמן היציאה. כן, הבטחתי לאח שלי הקטן שהוא ישתתף בסרטון. דרך אגב, עכשיו יש גם בלוק 5MC. אוקיי, כל מה שצריך עכשיו לשים פה את כל הזבל שלנו. שים זבל. תהיי בשקט, אני שונא אותך. סתם, באמת. למה היא עוקבת אחריי? טוב, המטרה שלי בכמה פרקים הקרובים זה, רגע, סליחה על זה. אוקיי, סידרתי רק שתראו יותר טוב בהגדרות. אוקיי, יאללה, חזרנו. רגע, אם אני לא טועה, אני אדפיס פה. זה מזכיר לי את הפשלה מפרק קודם, זוכרים? רגע, אני אלפיש פה. הנה באחה. אני זוכר איזה טוב כל כך. שום דבר. אוקיי, תקשיבו, אני מתכנן היום להשיג שרה של לבה. אני יש לבה וזה טוב, כי לבה זה אומר טייפון. טוב, תקשיבו, אני עומד, מצאתי משהו. זה מערה, אבל, מה זה? אוי, סוף סוף חזרנו למפוק שלנו. אתם לא מבינים כמה דברים עשיתי. למה כך? של בקץ. איזה יעיל זה בקץ? אוקיי, מי ששואל אני צריך אחר כך אני אצטרך את הרדסטון הזה למיינר סדרים של כל מיני כאלה. זה נראה לי הזה של הארבונס. כאילו אמונייטס, זה לא אמונייטס? ראיתי שם אמונייטס. טוב, תקשיבו, זה נראה כמו אמונייטס של אורספאון. יש באג. אתם יכולים להתלונן על זה, באמת, אני מצדיק אתכם. אני כל הזמן רק עסוק בלתקן באגים. ישבתי עכשיו יומיים שלמים בערך, רק כדי לתקן באגים. אבל תראו, רגע. כן, אני יכול לקרוא. רואים, אבל אנחנו מקבלים כזה של הערוץ. זה חזק. כן, די קל למצוא את זה. אני לא, ואני לא עומד לעשות שיהיה יותר קשה. כמה יש? וואי, זה מעצבן שיש את הלבן הזה.
טוב, את הבאג של הלבן אני לא אוכל לתקן בזמן הקרוב, כי המחשב הזה הוא בסך הכל ווינדוס 7 והתוכנת צייר של ווינדוס 7 לא מספיק טובה, ואסור לי להתקין תוכנות אחרות, אז כן, די באסה. איזה מעצבן זה שזה כתוב בלבן. עכשיו נראה לי יש לנו 12. משהו עם 10. גם לי נראה שזה 12 ככה לי נראה. גם לדעתי. כמה? וואי. 16. מעניין מה. וואי. תנחשו עכשיו מה אני הולך לבנות עם זה. דרך אגב, זה מגיע מחושף. הצ'סט פלייט שלנו לא מחושף בגלל שלא בנינו אותו, הוא פשוט הפך לזה. וכן, טוב, מכנסיים אני רוצה כאן, נעליים, אם יישאר אז גם קסדה. יש לנו סט מלא אופיר. ונשאר עוד 2. בוא נבנה חרב. אז בוא נבנה חרב, כן. בדיוק מה שבאתי להגיד. אוקיי. סיימתי לעשות את מה שרציתי לעשות די מהר. אוקיי, מצריב. 26 עתק. למה זה לא מחושב? נכון, רק הגדולה מגיעה מחושפת. בוא נחשב את זה. אבל זה לא חלש, זה חזק. בוא נחשב את הדברים שלנו. יש לך enchanting table? אתה אומר לי שאין לנו שולחן שפים, כן? כן. בשנייה שאנחנו מציגים את הדיימונד אנחנו בונים. אוקיי. אבל זה לא יהיה מחושב כמו הבגדים, כי הבגדים מחושבים ברמה, לא זה, כל אלה 100. עכשיו בקושי יהיה לנו full damage. כן. אתה רציני, אני שונא עציתי, נכון? טוב, האמת מה אני פוחד? זה הזמן המושלם כדי לנסות את השריונות החדשים. מה זה? אני לא רואה פה שום דבר. אתה רציני. זה לא הוריד לנו כלום. אתה רציני. הכביש ניסה רגע לנצח אותי. עד שלא יהיה דקרקן, זה לא מפריע לי. כן, ואני הולך לישון סתם כזה בגלל יש כאלה שפשוט אוהבים לעשות את הלילה כדי להרוויח דברים מפלצות, אבל אני לא. אוקיי, אמרנו שנתקדם לאט לאט עם הדרגות, כן? הרבה. יש לנו את השריון הכי טוב שיש. ברגע שנעשה גם צ'סט פלייטס, אז אנחנו נהיה בלתי מנצחים כמעט. אנחנו צריכים אוכל פרק, אז יש לי. כן, נכון, יש לנו. אז בוא נהרוג. אפשר. שמתם לב שכל סדרה מחדש, אני אעשה F3. זה די מוזר. טוב, בוא נבדוק. X מינוס 170, Z 130. אוקיי. טוב, אני פשוט אוהב להיות עם היד ככה פתוחה. כמה זמן יש? לא עוד הרבה זמן. יש עוד 4 דקות בערך שאני יכול לעשות. אי אפשר פשוט להעלות סרטונים מעל רבע שעה. כן, משהו מתאים. אוקיי, כדי להשיג את הבואו,
אם באמת היה כזה קל להשיג את הבור, כמו שהכנתי את החרב, אני יכול. שכחתי שאין לי, בקושי יש לי damage fall. איזה פחדן אני פשוט לא רגיל לזה. לא, ברצינות, זה מוד חדש. הסדרה הזאת זה survival ראשון שלי עם הדבר הזה. קיצור, הבנתם. קיצור. שכחתי למה אני הלכתי לכאן בכלל. חשבתי על איזה סיבה נחמדה. פתאום שכחתי. הגנה. איך אני אוהב לעשות הגנה עם החרב הזה? זה נראה כאילו זה סופר מגן ענקי. אז מה? זה טוב, לא? מה נראה לך שאני אוסיף כפי של ציפורים ואז מוכר אותו? מה אני גרוע? אני כן יכול לשבור את זה? אני לא אמור בגלל שזה מוגדר כחרב. לא, זה לא מוגדר כחרב. הביג מוגדר כחרב, זה לא מוגדר. למי יש כוח להגדיר דברים קטנים כל כך? דרגון ראטר. דברים. זה קרוקודיילס, נכון. קרוקודיילס! I kill you! Of my days! אוקיי. אנחנו לא יכולים טוב. זה אחד מהבוסים של ביג ברט הווטר דרגון, לא? יו! אתה אשכרה מאיים עליי, כן? תגיד, למה עכשיו אנחנו רואים מה לבן? קרה פה? למה הם נהיו לבנים? אוקיי, מוזר, כי אני לא התעסקתי עם מים. לא יודע, יכול להיות שזה איזה מוד. או שזה לא מים. כן. מי שראה בבילד קראפט, יש להם איזה באג שפיול נראה מבפנים כמו מים בדוגמה. אז יכול להיות שזה בין הבאגים האלה. שכחתי מה עושים איתם, נראה לי שהם אחד מהבוסים של ביג ברט. לא, הם לא. זה אחד מהדברים של ביג ברט. כן, זה. אוקיי. כזה יש לנו. גרינג. נראה לי שיש לנו. ביג המר. אני לא סגור על זה. אוקיי. לא ידעתי בכלל שזה צריך את זה. איזה הזוי, לא היה צריך אולטימט סורד למתכון הזה. מוזר לגמרי. טוב, אני לא יכול להמשיך לצלם עוד הרבה זמן. למה? ואני לא חושב על הרבה דברים לעשות אז. אז תשכחו לייק, קומנט וסאסקרייב. מה עם החלק שלי?